שלום לכם, כאן אבי מטקטיקה לייל. הגיע אליי בחור נחמד מרחוק ולקח ממני נרתיק פנימי של חברת פובוס IWBS לאקדח מסוג זיגזאואר P365X מקרו קומפ. כן, אתה יכול לשלוף לנו את הנשק שנראה איך הוא... כן, יוצא טוב, נכנס עליו טוב, יושב עליו בול, בא אלינו אחרי כאבי גב ומחליף ל-IWBS, אחלה של נרתיק, גמיש, טוב לגוף. תודה רבה לכם, אבי מטקטיקה לייל.